תנסו. וידבר אדוני אל משה לאמור, נשאו את ראש בני גרשון גם הם לבית אבותם למשפחותם. ואז משה מצווה אותם, זאת עבודת משפחות הגרשוני לעבוד במסע, מה הם צריכים לקחת? לראות המשכן, לנכסהו, קלעי החצר. בסוף הפרשה הקודמת קראנו, וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור, נשאו את ראש בני קהת מתוך בני לוי למשפחותם לבית אבותם. כשהקדוש ברוך הוא ציווה את משה על מסע בני קהת, אז כתוב נשאו וידבר השם אל משה ואל אהרון. גם אהרון היה שם בציווי. פה וידבר השם אל משה לאמור, הורידו את אהרון, שמיטו אותו. כשמדברים על בני גרשון, זהו, רק משה. למה לא כתוב כאן גם וידבר השם אל משה ואל אהרון? זה הרי מסע של המשכן. מסע של המשכן. אהרון גם כן חתן ראשי שמה. גם הוא צריך לדעת מי נושא בדיוק כל חלק. למה את בני גרשון הורידו אותו? יש כמה פירושים. פירוש אחד, כתוב שלפני חטא העגל הייתה עבודה בבכורות. נחת העגל עבודה בבכורות. אם נשים לב, לוי היו לו שלושה בנים, גרשון, קהת ומררי. הבכור של לוי זה גרשון. בני קהת הם היו לוקחים את הארון, את החלק הכי מובחר. וגם אהרון ומשה הם בני קהת. נכון. החלק הכי מובחר שיש במשכן זה אהרון וקלר, אהרון שם הם מונחים לוחות העדות. זה לא קיבל גרשון, גרשון היה בכור. קהת קיבל את זה, קהת היה אמצעי. למה קהת? למה לא גרשון? כתוב שבחטא העגל, אז הבכורות הורידו אותם מהעבודה. עד אז, אז הבכורות היו, העבודה במשכן, העבודה בבית המקדש הייתה צריכה להיעשות על ידי הבכורות. אבל שם בחטא העגל, אז הבכורות נפסלו מהכהונה, וזה עבר לכהנים. שבט לוי, לכהנים, לוויים, שבט לוי, הם לא חטאו בעגל. מי להשם אליי ותייצבו אליו כל בני לוי. אחד מהגרמה שנגרם לחטא העגל, זה היה על ידי אהרון. אהרון, ואומר להם למי זה העם, התפרקו ויתנו לי. אז אהרון גרם, היה לזה גרמה בחטא העגל שזה נגרם על ידי אהרון. אמנם בני לוי לא חטאו, אבל כשנפסלו הבכורות, אז גם משה אמר לבני גרשון, זה יהיה קצת פגם לשאר הבכורות, אם אתם, שאתם הבכורות, אז אתם תקבלו את אהרון וכליו, את אהרון, ששם לוחות העדות, כאילו שזה ההבדל יהיה בין כל שאר השבטים לכם, שאתם, אצלכם עוד הבכורות משחק, אצלכם הבכורות מקבלים את החלק העליון, ושאר השבטים, הבכורות לא מקבלים. אז לכן, די לנו בזה ששבט לוי הוא נבחר יותר משאר השבטים. אבל כשאנחנו רוצים לעשות את סדר החלוקה, מי יקבל יותר עם הבכור או לא, אז זה אנחנו נותנים לקהת ולא נותנים לגרשון. מי גרם לחטא? אהרון. אז לכן, וידבר השם אל משה לאמור, נשאו את ראש בני גרשון. כשאני בא לדבר פה על בני גרשון, שבגלל אהרון הם קצת ירדו מהמדרגה שלהם, הם לא קיבלו את החלק המובחר, אז לא כתבנו את אהרון, כתבנו רק את בני משה. כל דבר בתורה מדוקדק להפליא. יש בהמשך הפרשה, וידבר השם אל משה לאמור. דבר אל בני ישראל, איש או אישה כי יעשו מכל חטאות האדם למעול מעל בה השם, ואשמה הנפש ההיא, והתוודו את חטאתם אשר עשו, והשיב את אשמו בראשו, וחמישיתו יוסף עליו, ונתן לאשר אשם לו. דבר אל בני ישראל, מה זה איש או אישה? כי יעשו מכל חטאות האדם למעול מעל בה השם. למה לא כתוב? דבר אל בני ישראל, איש או אישה כי יחטאו ואשמה הנפש ההיא, והתוודו. העריכות, דבר אל בני ישראל, איש או אישה כי יעשו מכל חטאות האדם. אומר המערש קלוגר, רבי שלמה קלוגר, הגמרא אומרת, אדם, אתם אדם כי ימות באוהל, אדם, אתם קרואים אדם,
ואין אומות העולם כרואים אדם. זה ידוע, המעשה שהיה עם רבשים של ורטיימר, ששאלו אותו, הוא היה חכם גדול, ושאלו אותו, הגויים, איך זה שאתם אומרים, בתלמוד שלכם כתוב, אתם קוראים אדם ואין אומות העולם קוראים אדם, מה אנחנו בהמות? כן, זה האמת, אנחנו יודעים את זה, אבל מה תגיד להם? תגיד להם את זה ויהיה גזרה שרפת התלמוד, היו דברים מהעולם, מה, לא היה כזה דבר? שרפו בכיכר הזה, מה? למה עשו את זה? שלא עמדו על האמת הצפופה, מה? אז הוא אמר להם, אתם קוראים אדם, באמת, כולם קוראים אדם. אמר להם, אבל בשמות של האדם, אז יש, אפשר לקרוא לאדם איש, אבל לכל שם, אז יש גם כן לשון רבים, איש, אנשים, גבר, גברים. אבל אדם, אין עוד, אין אדמים, יש אדם. אז הוא אמר להם, שאצל עם ישראל כולם נקראים ספה זורה ישראל, הם נקראים ככה, כאיש אחד בלב אחד. אתה רואה שכשיהודי אחד בסוף העולם סובל, אז גם שאר היהודים בקצה השני, גם להם אכפת, גם אותם זה מעניין. אבל אצל אומות העולם, הם בינם ובין עצמם, מה זה משנה? הם בינם לא מעניין אותם. אז הוא אומר, לזה אין אתם קרואים אדם, אתם לא קרואים ככה מחוברים. אבל עם ישראל הם קרואים אדם, זה כמו בן אדם, גוף אחד. כשכואב הרגל, כל הגוף הוא ככה הולך, כי הוא מרגיש את זה. זה, אתם קוראים אדם ולנקוין, אומות העולם קוראים אדם. אבל התוספות בבבא קמא, בדף למד ח', ובעוד כמה מקומות תוספות מביאים את זה, תוספות מביאים פסוקים, שיש מקומות שגם אומות העולם קוראים האדם. אז רבנו תם מחלק. רבנו תם אומר, אדם, איפה שכתוב אדם, זה רק עם ישראל. אבל אם כתוב האדם, אז זה הולך גם על אומות העולם. אז הוא אומר, רבי שלמה קלוגר, נפלא מאוד, כתוב כאן, דבר את בני ישראל, איש או אישה, כי יעשו מכל חטות האדם. היה מקום לומר, שאם אדם עשה עבירה, אם זה עבירה, ככה משהו בקטנה, אז תשובה מועילה. אבל אם הוא עושה מכל חטות האדם, זאת אומרת, עבירות שאפילו לאומות העולם זה עבירה, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, אולי על זה אין תשובה. על זה התורה אמרה, איש או אישה, כי יעשו מכל חטות האדם, תדע לך. גם אם עשית עבירה כזאת, שזה גם אצל אומות העולם עבירה, אף על פי כן, והתוודו את חטאתם, וישיב את אשמו בראשו. אם אתה עושה תשובה, אין דבר שעומד לפני התשובה. בעניין הזה אנחנו ממש סמוך ונראה לחג השבועות. הגמרא אומרת, שכשמשה עלה לקדוש ברוך הוא, אז תפסו אותו שם מלאכי השרת, אמרו לקדוש ברוך הוא, מה הוא בא לעשות פה? אמר להם לקבל את התורה. אז המלאכי השרת אמרו לו, עמדה גנוזה, יש לך שאתה תתקעה דורות לפני בריאת העולם, מה אתה נותן אותה לעם ישראל? אז משה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, אחוז בכיסא כבודי ואשב להם תשובה. אז משה דיבר איתם. בוא נראה עכשיו מצד מסחר. לא יצויח שיבוא אדם ויגיד לך, יש סוחר, אני מוכן למכור לך עכשיו את כל הבסטה. מוכר לך את כל הבסטה. אבל הבן אדם פה שאתה רוצה למכור לו, הוא מפוקפק בתשלום. יכול להיות שישלם, יכול להיות שלא ישלם, יש לו בעיות עם התשלום הזה. יבוא אדם, אדם אחר, קליינט אחר, תשמע, אני לא רוצה את כל הבסטה, אין לי מה לעשות עם הכל, אני רוצה לקנות רק 20%, אבל ב-20% אתה יודע שהוא משלם מזומן במקום. יש, בן אדם, יש לו עניין למכור את הכל, זה כן, אבל בן אדם אוהב לקבל גם כן. מה אתה אומר? אתה היית מוכר למישהו, ימכור לך, ייתן לך 20% מזומן, או שאתה תלך תסתבך, אמנם תתפטר מכל הסחורה, אבל אתה יכול להיות שאתה הולך להסתבך איתו ולא לא תקבל בכלל, כלום לא תקבל. עדיף ציפור אחת ביד. עדיף ציפור אחת ביד מאשר 10 על העץ. ודאי. זה גם הראש הבריא, ההיגיון הבריא אומר זה עדיף. מלאכי השרת באים לקדוש ברוך הוא ואומרים לו, ריבונו של העולם, מה עדיף לך? נכון, אנחנו לא ירדנו למצרים, לא השתעבדנו, אין לנו אבא ואמא, אין לנו רצח, אין לנו גניבה, זה נכון. אבל יש לנו שאר דברים שהם לא שייכים שמה, וזה 100% אנחנו נקיים, אין לנו יצר הרע. או שאתה תיתן את זה לעם ישראל, ועם ישראל, אתה יודע, זה... או שכן. זה יותר קרוב ללא מאשר שכן. יודע צדיק נפש בהמתו, הוא ידע יצרנו, נכון? זכרו כעפר אנחנו, הוא יודע. אז מה עדיף? זו טענה גדולה. אז למה באמת הקדוש ברוך הוא נתן את התורה? אז אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה, אחוז בכיסא כבודי, ואשב להם, תענה להם,
תשובה, יש מושג של תשובה, נכון? בן אדם יעשה שטויות, יעשה דברים שלא טובים, אבל יש מושג של תשובה. וגדולה תשובה, הגמרא אומרת שמגעת עד כיסא הכבוד. אז זה מה שאומר לו, יחוס בכיסא כבודי, תפוס בכיסא הכבוד, ותשיב להם, מה יש מתחת כיסא הכבוד? יש שם איזה פתח, יש איזה חור, שם זה מי שחוזר בתשובה מגיע השאר לקדוש ברוך הוא, מדלג את כולם. זה, יחוס בכיסא כבודי ואשב להם. תשובה, יש מושג של תשובה. רבנו יונה אומר, שכשאדם מגיע לשמיים, אם הוא עשה דברים שהם לא טובים, אז לא יראו לבן אדם יגידו לו, למה עשית? למה עשית גם הקדוש ברוך הוא יודע, כי הוא יודע, יצרנו זכור כאפר אנחנו. אבל הטענה כלפיו תהיה למה לא עשית תשובה. יש לך מושג של תשובה, הרי המחתרת חתורה לפניך. יש מושג של תשובה, למה זה לא עשית? האריז"ל שלח פעם את מערכו. אמר לו שילך להוציא איזה דיבוק. נכנס איזה שם ישמור איזה דיבוק, נכנס באיזה אישה אחת, והאריז"ל אמר למערכו, תדע לך, הוא עקשן לדיבוק הזה. הוא לא יצא מהר. ומערכו הלך, ואמר כל מיני שמות הקודש, והשביע אותו שיצא. ואז הוא שאל אותו, מי אתה? ככה מערכו אומר, מי אתה? ואז הוא אמר לו שהוא איזה עשיר גדול, והוא אמר לו שהוא השם ישמור נכשל בעבירות חמורות עם התאוות שלו. אז הוא אמר לו, נו, ולמה לא חזרת בתשובה לפני ש... אז הוא סיפר לו שהוא היה סוחר, שהוא נסע עם איזו אונייה, וכשהאונייה התקרבה לנמל, אז הוא... חלק מהסחורה התחיל נפל לו, שהאונייה התחילה לטבוע, והוא היה בעול על ממונו, אז הוא לא הספיק וגם הוא טבע ביחד עם האונייה. אז הוא אמר לו, ולמה לא חזרת בתשובה? אז הוא אמר לו, לא היה לו, אפילו הרהור תשובה לא היה לו הזדמנות. מרוב הבהלה שהיה שם, אז אפילו הרהור תשובה לא היה. ואם היה לו זמן לעשות הרהור תשובה, הרהור תשובה היה לו זמן, אז היה מציל אותו מהדין הקשה הזה, ממה שהוא עכשיו צריך להתגלגל. אז הוא אומר, תראה מה זה מושג של הרהור תשובה. הוא אפילו לא עשה תשובה. תשובה אמיתית זה שהקדוש ברוך הוא ינסה אותו באותו ניסיון והוא יעמוד בניסיון בגבורה. זה התשובה המאה אחוז. ולא איזה ניסיון כזה, הוא בכלל חצי תובע. אבל גם הרהור תשובה לא היה לו. רואים מה זה והתוודו את חטאתם אשר עשו. מה זה המושג של וידוי, מה זה מושג של הרהור תשובה. כי איזה מתנה טובה הקדוש ברוך הוא נתן שבן אדם יערער תשובה. בסדר, עשה פה שטות, פה שטות, אבל, טוב, אבל, מה שעשית, עשית, אבל, לפחות שאומרים את האנה, לפעמים אתם אומרים את הוידוי הזה, זה לשוב בתשובה. אנחנו לא בורחים מהשם, אומרים, אברח ממך אליך. והתוודו את חטאתם אשר עשו והשיב את אשמו בראשו, וחמישיתו יוסף עליו. היה אומר, תלמיד של החתם סופר, מה זה והשיב את אשמו בראשו? הגמרא אומרת, כל העושה מצווה אחת, קונה לו פרקליט אחד. העושה עבירה אחת, קונה לו קטגור אחד. הגמרא אומרת שהעבירה, הגמרא בסוטה ודף ג' אומרת שהעבירה קשורה בו ככלב, מלפפתו והולכת ליום הדין. זה ידוע, שכשתופסים איזה אסיר, רוצים לקחת אותו לבית סוהר, אז השומר נמצא מאחורה, הוא לא סומך עליך, הוא לא יגיד לך, טוב, אני נוסע בניידת, תבוא אחריי לבית סוהר. לא יבוא, הוא יברח לך. אבל אם אתה אומר למישהו, תבוא אחריי, אני נותן לך עכשיו, זכית בלוטו. תבוא אחריי. בטח, סע, אתה ראשון, הוא על שמונה יבוא אחריך, לא על ארבע. ודאי שהוא יבוא אחריך. זה ההבדל בין קטגור לבין סנגור. סנגור ודאי שאתה תלך, אבל קטגור, הוא שם אותך מלפניו, הוא הולך מאחריך, והוא שומר עליך. אז לפי זה, אומר, כשבן אדם עשה עבירה, אז הוא קנה לו עכשיו איזה קטגור אחד. והקטגור אומר לו, אתה תלך לפניי ואני הולך אחריך. אבל כשבן אדם עשה תשובה, אז גדולה תשובה, אם זה תשובה מאהבה, אז דונות נעשים לו כזכויות. אז יוצא עכשיו שאת הקטגור הזה הוא מעביר מקום. מקודם הקטגור היה מאחריו, עכשיו הקטגור הולך מלפניו. אז הוא אומר, והשיב את אשמו בראשו. האשם שעד עכשיו היה הולך מאחריו, עכשיו הוא הולך, שם אותו מקדימה, הוא הולך בראשו. היה אומר, נראה לי שאמרתי את זה, בעל ההפלאה, למה הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה? אז אנחנו חושבים במושכל ראשון, שמע, צדיק זה עונש, אתה צריך לדקדק יותר, אז הקדוש ברוך הוא מדקדק איתם. אבל הוא אומר, זה לא עונש, הקדוש ברוך הוא יודע שהצדיקים, אז כל הזמן הם חיים בתשובה,
אז הוא יודע, אם אני אדקדק איתו כחוט השערה, הרי גם על החוט השערה הזה הוא יעשה תשובה. ואם תשובה מהעבר עושה את הזדונות כזכויות, אז אתה יודע כמה זכויות אני מייצר לו פה? אז עד רבה, הזדון הזה עושה לו עוד זכות, ועוד זכות, ועוד זכות. זה מה שאומרים, חטות נעורי ופשעי אל תזכור, אבל כחסדך זכור לי אתה. לזכור או לא לזכור? חטות נעורי ופשעי אל תזכור. אבל כחסדך, כשאתה עושה את התמורה עם החסד הזה, כשאתה ממיר את הזדונות עם הזכויות, תזכור, לך תביא עכשיו את כל הזדונות, תשלם לי על זה, תביא ותקנין, הקדוש ברוך הוא משלם. עוד פסוק אחד, ואיש את קודשיו לא יהיו. איש אשר ייתן לכהן לא יהיה, ומיד בסמוך לזה כתוב, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, איש איש כי תסתה אשתו ומעלה בו מעל. ורשי הידוע, איש איש כי תסתה אשתו. מה כתוב למעלה מן העניין? ואיש את קודשיו לא יהיו. אם אתה מעכב מתנות הכהונה, חייך, ותצטרך לבוא אצלו להביא לו את הסוטה. כתוב שיש שתי אפשרויות שאדם יעש, יש כמה אפשרויות, אבל בכל אופן פה יש אפשרות שאדם מתעשר על ידי מעשרות, עשר בשביל שתתעשר, כמו שהגמרא אמרה. ויש אפשרות, מה שהרבה אמר, הגמרא אומרת שרבה אמר לבני מחוזה, הוקירו לנשייכו, תכבדו את הנשים שלכם כדי שתתעשרו. אז יש בן אדם, ויגיד, למה לעשר? למה לעשר את הכסף? אם אני מעשר את הכסף, מה, כל הכסף שלי ילך לאחרים? עזוב. אבל לא, אבל צריך מחפשים, עם ישראל עם סגולה, צריך לחפש סגולות להתעשר. אני אומר, טוב, אז יש סגולה לכבד את האישה. אם אני מכבד את האישה, יקנה לתכשיטים, אז אני מתעשר, סגולה לעשירות. אז על זה הגמרא, על זה הפסוק רמז. אם אתה מעכב מתנות הכהן, זאת אומרת, אתה לא רוצה לעשר. למה? יש לי סגולה אחרת להתעשר. יהיה לך קשת את אשתו. ואם מקשת את האישה, היא תתחיל עם האף שלה למעלה, תקשת אותה, חייך שתצטרך לבוא אצלו. בסופו של דבר, זה לעשות שטויות, העושר הזה יביא אותה לדברים לא טובים. ככה שבן אדם לא לא יחפש להתפטר מהעושר הזה. זה פירוש אחד. אומרים שיש, מצד מידת הדין, אז הקדוש ברוך הוא לא היה צריך לתת לבן אדם יותר ממה, כמו שהיה בזמן שהיה יורד המן. היה יורד המן לעם ישראל, היה יורד דבר יום ביומו. היום יש לך אוכל, זהו. ברוך השם יום יום יעמוס לנו. מה מחר? מה מי שיתן חיים איתם, מן דייב, חיי יאיב מזונה. ככה אומרת הגמרא. מי שאומר, יש לו פת בסלו ואומר מה אוכל למחר, הרי זה מקטני המנה. מה אתה דואג? בא פעם בחור לרבי ללופיאן, רבי אליהו לופיאן. ואמר לו שהוא צריך ללכת לעבוד, לא יודע למה. אז הוא אמר לו, למה אתה רוצה לעבוד? אמר לו, הרב, עוד כמה שנים אני אתחתן, אני צריך שיהיה לי פרנסה, מי יממן לי את החתונה, מי יממן לי את זה? אומר לו, ומי אמר שאתה תמצא בכלל זיווג? הוא אמר, מקלל אותי? אמר, לא, אני לא מקלל אותך, אני רק שואל. מי אמר? אתה יודע, שהשם יעזור. ומי אמר שאתה תהיה בריא עד אז? מה הרב? ברית כרותה לשפתיים, למה הרב פותח פה לשטן? אומר לו, לא, אני רק שואל. מי אמר? אני בוודאי שאני מברך אותך שתהיה בריא, אבל מי אמר? השם ייתן בריאות. נו, והשם שייתן בריאות, והשם שיביא לך את השידוך שלך, הוא לא יכול לדאוג לך לפרנסה שלך? למה רק זה הוא דואג? לשידוכים הוא דואג, ולבריאות הוא דואג, ולפרנסה הוא לא דואג? ודאי שהשם דואג, השם דואג להכל. אומרים שהבית הלוי, רבי יושבר, אז הוא היה לו איזה תלמיד שלמד אצלו בישיבה, ואחרי שהוא, אחרי החתונה שלו, היה צריך לתת לילד, צריך לצאת לפרנסה שלו, פתח איזה מפעל, לא יודע באיזה מקום. לימים, אחרי כמה שנים, אז הבית הלוי הזדמן ובא לאותה עיירה. והוא פגש שם את התלמיד, ואז הוא דיבר איתו, דיבר איתו בלימוד, נהנה ממנו. אז תוך הדברים, אז הבית הלוי שואל את התלמיד שלו, תגיד לי, מה אתה עושה? אז התלמיד אמר לו, הרב, אני, יש לי פה איזה מפעל ופועלים ואנחנו מייצרים את זה. טוב, שמע. אחרי זה הם ישבו שם, אחרי זה הבית הלוי קורא לו עוד הפעם, אמר לו, מה נשמע ומה אתה עושה? אז אמר לו, הרב, אני אמרתי לרב מקודם שיש לי פה מפעל ו...
בסדר, הוא שומע. אחרי כמה זמן, ככה לא עוד הפעם. מה נשמע ואיך אתה מרווה, מה אתה עושה? זה משהו לא ברור, הרב כבר שאל אותי פעמיים ואני עניתי, בטוח הרב לא כזה שחם. מה הרב מתכוון? אז הוא שאל אותו, אני מתכוון לשאול מה אתה עושה. מה שיש לך מפעל, זה מה שהשם עושה בשבילך. מה אתה עושה, זה מה עם העירת שמיים שלך, מה עם התפילות שלך, מה עם הלימוד שלך, זה אתה עושה, זה השם לא ילמד בשבילך, השם לא יברך במקומך. מה אתה עושה? לא מה השם עושה בשבילך, הפרנסה השם עושה בשבילך. זה מה שהוא התכוון לשאול, זה מה שמופיע לנו. ואיש את קודשיו לא יהיו, איש את קודשיו לא יהיו, הולך האדם לבית עולמו. לא כתוב האדם הולך לבית העולם, העולם הבא. הולך האדם לבית עולמו. בית עולמו זה הבית שהאדם מכין לעצמו. ואיש את קודשיו לא יהיו, אדם עם הלימוד שלו, עם התורה שלו, עם התפילה שלו, הוא מגיע למעלה לשמיים, מסתכל, יש פה, כמה מנורות צרופות, יש פה איזה חלון שבור, תקראו לי פה לאיזה מישהו שיתקע. אדוני, אין פה תקנים ואין פה כלום. זה מה שאתה שלחת מלמטה, למעלה, זה המשלוחים שלך. זה, עם זה תסתדר עכשיו. מה, אבל בחורף קר פה, יש פה רוחות, בקיץ אין פה מזגנים. אין מה לעשות. אז מה, אי אפשר לקרוא למישהו? ואיש את קודשיו לא יהיו, אומרים, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, ועלית בבוקר אל הר סיני וניצבת לי שם. העולם הזה, הגמרא אומרת, בבבא מציעא, העולם הזה דומה ללילה. העולם הבא ליום. העולם הזה ללילה. העולם הבא זה בוקר. וניצבת לי שם, הקדוש ברוך הוא אומר, עלה אליי, כאילו שמשה יעלה וניצבת לי שם, זה בבוקר. כשיגיע הבוקר, תהיה שם. ואיש אל יעלה עמך. אף אחד לא עולה עם הבן אדם. וגם איש על ירה בכל ההר. טוב, תגיד מה? גם הצון והבקר, גם הצון והבקר על ירוע אל מול ההר. הוא אף אחד, שום דבר, רק האדם ניצב למעלה. בזמן פטירתו, לא לוקחים לו לא כסף ולא זהב ולא אבנים טובות ומרגליות, רק מצוות ומעשים טובים. תורה, מצוות, מעשים טובים, זה מה שהאדם לוקח. אדם צריך לחשוב מה המניות, מה שווה לו להשקיע ומה שווה להשקיע פחות. דברים שעוברים, תשקיע פחות, יהיה, לא יהיה, חבל על הזמן. דברים שאיתם תיקח, שזה מה שאדם קונה לעצמו לנצח, זה ואיש את קודשיו לא יהיו. זה הדבר שהכי, הכי, כמה יצא לי שדיברתי עם אנשים. שבוע שעבר, גם השבוע, מתחילת השבוע, כל מיני, סתם מזדמן לי שאני, הצד השווה שבהם, כולם אומרים לי אותו הדבר. הרב, אני עובד קשה מאוד, קשה. מצאת החמה, עצאת הנשמה זה משהו ישן, כבר הנשמה יצאה, לא יודע מתי היא חוזרת. קשה מאוד. מתי יעשה גם אנוכי לביתי? בן אדם עובד קשה, אשרי בן אדם, שיודע לקצץ מה שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות. אמר לי מישהו שבוע שעבר, אמר לי, תראה מה זה. הוא היה צריך לפתוח את החנות שלו בשעה מסוימת. אמר לי, והשעה הזאת זה שעה אש. זה שעה שיש קליינטים ויש הסחורה שמה רצה. ובאותו יום היה לו כמה פנצ'רים, הוא לא יכל לפתוח בשעה הזאת, הוא לא יכל. הוא בא שעתיים מאוחר. אמר לי, והוא בא עם פרצוף כזה חמוץ, משהו, בחומץ, במלח. הוא יודע, היום אני הלכתי, היום השעתיים הראשונות, איך אומרים, אתה מתחיל את היום על רגל שמאל. הוא אמר, ביום הזה הוא הרוויח פעם וחצי יותר עם משהו מרוויח ביום רגיל. הוא אומר, אני לא האמנתי. אמרתי לו, אתה רואה? הקדוש ברוך הוא לא עושים חשבונות. הקדוש ברוך הוא יכול שבשעתיים האלה שהכי הולך, הכי אש, זה תהיה סגור, והקדוש ברוך הוא ישים לך את הברכה, ובשעות האלה שאתה נשארת פתוח, הוא ישלח לך. למה להעריך? מה, הבן אדם מעריך לעצמו את העוד, תפתח עוד, אולי יבואו עוד, אולי יבואו עוד. זה אמונה ברכה. אדם צריך להאמין שמה שמגיע לו, זה מה שיגיע, זהו. תפתח 12 שעות או 10 שעות. וכי מי שיכול, מי ששולח לך ב-12 שעות, ב-10 שעות, זה לא מספיק לו? גם מספיק. הקדם צריך להיות חזק באמונה הזאת, ולדעת, לא להתבלבל. מה, אבל יש לי פה, אתם יודעים, באשדוד, יש איזה חנות, שתי חנויות של תשמישי קדושה, צמודות אחת לשנייה. פעם, הייתה חנות, היה פתוח מ-9 נגיד עד 1, מ-5 עד 8. זה השעות פתיחה. אבל עכשיו, באה חנות ליד,
ההוא פותח רצוף, אז גם ההוא צריך לפתוח רצוף. עברתי שם הפעם, אז אני רואה שינוי בשעות הפתיחה. אמרתי לעצמי, תראה, מעניין, כל זמן שהוא לא בא, אז הקדוש ברוך הוא ידע לפתוח, לשלוח את הברכה בשעות האלו, מ-9 עד 1, מ-5 עד 9. עכשיו שיש עוד מישהו, זהו, הקדוש ברוך הוא לא יודע לשלוח את הברכה. זה, תלך, תנוח, מסכן, העובד שם, צריך להישאר יום שלם עכשיו, כי אולי מישהו יבוא לחנות, יראה את החנות שלו סגורה, אז הוא ילך לחנותאי ויפתח. יראה כמה בן אדם עושה את החשבונות האלו, והכל על המחיה ועל הכלכלה, אבל על הבריאות של הבן אדם. באמת איש את קודשיו, בשעות האלו שבן אדם ישקיע יותר בתורה, בתפילה, תחטוף עוד ברכה, עוד מצווה. זה מה שסוחב את הבן אדם, מה שנשאר לנצח זהו. פסוק הפירוש האחרון על זה, ואיש את קודשיו לא יהיו, ומיד כתוב איש איש כי תסתה אשתו ומעלה בו מעל. כתוב שבזמן שאדם נותן מעשרות, אז המעשר גורם שיש קדושה על האוכל שנשאר. כתוב, כל עבירה, אז יש איזה משהו שגורם לעבירה הזאת. כמו למשל, גנב, גזלן, בן אדם שהוא תחמן, ערמן, מה גורם לגנבות? למה המלך אמר, לא יבוזו לגנב כי יגנוב ולמלות נפשו כי ירעב. הוא רעב ללחם, אז הוא הולך גונב. הוא בהול, הוא לא יאכל, לא יהיה לו אוכל. אז הוא גונב. זה הסיבה של הגנבה. אדם שהוא, השם ישמור, הולך וחוטא בעריות, זה שבע, יש לו יותר מדי ריבוי של טובה, הוא שמן, אז הוא הולך וחוטא בקשקושים האלו. לכן, ולרשע אמר אלוהים, מה לך לספר חוקי? ותישא בריתי על פיך, אם ראית גנב, ותירץ עינו, ואם אין אפים חלקך. אז דוד אמר, זה רשע מרושע. יש למה, אם היית עושה סוג אחד של עבירה, אז אני מבין, אני יודע איפה לשייך אותך. או שאתה גנב, או אם אין אפים חלקך. אם הוא גנב, אז אני אומר, מן הסתם הוא עני. אם הוא, אם אין אפים חלקך, מן הסתם הוא עשיר. אבל פה הוא כלאיים כזה, ולרשע אמר אלוהים. וגם אם ראים ראית גנב, ותירץ עינו. ואם אין אף אם חלקך, איך יכול להיות? הוא גונה בשביל לנהב, מה הבעיה? ואחרי זה, אז הוא עשיר, אז למה הוא ממשיך לגנוב? אז אם אדם היה נותן את המעשרות שלו לכהן, אז יש לו ברכה בכסף, יש לו ברכה במה שנשאר, ברכת השם היא תעשיר ולא תוסיף עצב עימה. העושר שיש לו, יגרום לו שהאוכל שבני ביתו יאכלו, לא יביא אותם לידי עבירות. אבל בן אדם לא נתן מעשרות, אז ממילא לא שרה פה ברכה, אין פה ברכת השם, יש לו דברים אחרים. אז בני ביתו שאוכלים, זה מביא אותם לידי בר מינן. אז אם הוא לא נותן לכהן, אז מה נשאר לו שם באוכל? אין לו ברכה באוכל. אין ברכה באוכל, בסופו של דבר יצטרך לקחת את אשתו לירושלים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. אני חנניה מלך ישר, אמן. צער הקדוש ברוך הוא.